אפשר להתחיל? יהי רצון שדברי תורה שנאמר יהיו לרפואת נכדי נהוראי בן נתנאל למשפחת עמרן, שהשם יקימו מיתת חוליו לחיים טובים ושלום וירפאהו. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, ברמה חבריו שסגידיו בכלל חולי עמו ישראל, מהרה ורחמים ושמיים. אל נערפנה לו, אל נערפנה לו, זכות התורה תגן בעדו. יקום מיתת חוליו לחיים טובים ושלום, מהרה ורחמים, בריא אולם לעבודתו יתברך. השם יתמיד בריאותו. פרשת בעלותך, נאמר בתהילים, פתח דבריך יאיר. והכוונה, אומר מדרש פליאה, שהפסוקים הראשונים בחמשת חומשי תורה רומזים למנורה. אז פתח דברך, פתח הדיבורים שלך, יאיר. יאיר זה המנורה, ופתח דברך זה בעצם המילים הראשונות, הפסוק הראשון בכל חומש וחומש. אז ככה זה נרמז בתהילים. איך? הפסוק הראשון בבראשית יש שבע מילים. כנגד שבעת קני המנורה. הפסוק הראשון בספר שמות יש 11 מילים. יותר נכון 11 מילים. כנגד 11 הכפתורים שבמנורה. פסוק ראשון בויקרא יש 9 מילים. כנגד 9 הפרחים שקישטו את המנורה. פסוק הראשון בחומש במדבר יש 17 מילים. כנגד 17 הטפחים בגובה המנורה, לפי דעה אחת. דעה אחרת, תכף נלמד את זה. פסוק ראשון של ספר דברים, יש 22 מילים, כנגד 22 הגביעים שבמנורה. אז זה פתח דברך, יאיר. כדי שנזכור את זה, נעשה סימן. בבראשית יש 7 מילים כנגד 7 הדמויות המובילות בחומש בראשית, שהם אדם, שת, נוח, אברהם, יצחק, יעקב ויוסף, שהם הקנים של המנורה שנמשלה לתורה. ספר שמות, אמרנו שיש 11 מילים, כנגד מה שמופיע שם בספר שמות. מה מופיע שם? 11 כוכביה, שם אחי יוסף. והכפתורים במנורה, כפתור מסמל חיבור. שהתורה שניתנה בספר שמות על ידי כאיש אחד בלב אחד, על ידי החיבור של עם ישראל יש לנו את התורה הקדושה. בויקרא 9 מילים, במספר קטן 9, המילה אמת במספר קטן זה 9. ספר ויקרא הוא הספר המרכזי בחמישה החומשים. הוא מדבר כולו על מצוות הכהונה. אז 9 הפרחים הם כנגד פרחי כהונה. בספר במדבר
17 מילים, כמניין טוב. כידוע, שהתורה ניתנה במדבר דווקא. ולכן, זה מתחבר דווקא לגובה המנורה, שכידוע, ניתנה התורה דווקא על הר סיני הנמוך. לא רק נמוך בגובה, אלא גם ענב, כך אומרים חז"ל. ואין דבר יותר טוב מן הענבה. בחומש דברים אמרנו 22 מילים כנגד 22 אותיות התורה. והגביעים שבמנורה כנגד הקידושין שעושים בגביע, כפי שנכתב בספר דברים. אז לסיכום, יש פסוק שאומר, כנר מצווה ותורה אור, השתבח שמו. עכשיו בואו תראו כמה דברים עמוקים. בפסוק הזה בתהילים קי"ט כתוב, אמרנו, פתח דברך יאיר, מבין פתאים. ואמרנו כי נר מצווה ותורה אור. עכשיו, מה זה קשור למבין? מבין זה משורש בינה. עכשיו שימו לב, אנחנו מתחילים לצלול לעומק. אמרנו שבמנורה 22 גביעים, 9 פרחים, 11 כפתורים, 7 קנים, כמה הגענו ביחד אם נחבר את זה? הגענו ל-49. שערי בינה, וגוף המנורה הוא שער ה-50. שמעתם? כי אם תחבר 22 גביעים ועוד 9 פרחים, ועוד 11 כפתורים, ועוד 7 קנים, זה בדיוק 49, שזה כנגד בינה. כמה זה בינה בגימטריה? לא מגלה. 67, נכון? הלאה, בואו נראה מה העניינים פה. פסוק ראשון של בראשית, אמרנו 7 מילים, שמות 11, ויקרא 9, במדבר 17, דברים כ"ב. אז אמרנו מקודם ש-17 זה כנגד הגובה. אבל יש אומרים שזה כנגד 7 הנרות, ו-5 המלקחיים, ו-5 המחתות. אז אם נחבר את זה, יוצא לנו גם כן 17. בסדר? עכשיו, 17 אמרנו שזה גם כנגד גובה של המנורה. אבל יש דעה שאומרת, אמרנו דעה אחרת, הדעה הזאת אומרת שגובה המנורה היה 18 טפחים. אז איך זה יסתדר עם ה-17? שימו לב, כתוב בפסוק, עד ירחה, עד פרחה. אומר הגאון מוילנה, ולא עד בכלל. כשאומרים עד, אם אתה לא אומר שזה ועד בכלל, אז זה כולל את, את מה שאתה מדבר עליו. אבל אם לא, אז עד אליו, בלעדיו. עכשיו, אם ניקח את ה-22 וה-11 וה-9, יוצא שזה כנגד שם מב, מבית. שם קדוש, שבו נברא עולם בששת ימי בראשית.
לשם הקדוש הזה. עכשיו, זה פתח דברך יאיר. אם אנחנו הולכים לסוף, הפסוק האחרון בספר בראשית, יש בו 11 מילים, תיבות. בספר שמות יש לנו 16. בויקרא 12. ובמדבר 16. בדברים 12. זה סכום התיבות, המילים של הפסוקים האחרונים של חמשת חומשי תורה. כמה יוצא? תחבר את כל זה, יצא לך מה שאמרנו מקודם, בינה. סכום הפסוקים האחרונים, התיבות, הוא כמניין בינה. סדר? איי, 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 איי. משה רבנו, עליו השלום, נתקשה במעשה המנורה, כך כתוב בחז"ל. זה מה שכתוב, ותחסרהו מעט מאלוהים. כך אומר דוד המלך, ותחסרהו מעט מאלוהים. וכבוד והדר תעתרהו, תעתרהו, תמשילהו במעשה ידיך, כל שתה תחת רגליו, נכון? מה זה ותחסרהו מעט מאלוהים? שער 49, לא נכנס לשער 50. אז כתוב, וזה מעשה המנורה, מקשה זהב עד ירחה עד פרחה, מקשה היא, כמראה אשר הראה השם את משה, כן עשה את המנורה. אומרים חכמים, שלושה דברים היו קשים לו למשה. עד שהראה לו הקדוש ברוך הוא באצבעו. כשאומרים זה מורה באצבע. ואלו הן מנורה וראש חודש ושרצים. מנורה מאיפה לומדים? מהפרשה שלנו. וזה מעשה המנורה. דרך אגב, כתוב שהפסוק הראשון של במדבר, יש בו, אמרנו, 17 מילים, וזה נגד האור של המנורה. כמו שנאמר, וירא אלוהים את האור כי טוב. וכן במשה נאמר, ותרא אותו כי טוב הוא. ואומרים חז"ל במסכת סוטה, שנתמלא כל הבית אורה. עכשיו, תשמעו דברים מעניינים. אם אנחנו ניקח את ספר בראשית, מהאות תו של בראשית, אנחנו סופרים 49 אותיות, מגיעים לאות ו, וכך על זה הדרך, יצא לנו תו ו רש ה, כאשר שימו לב, האות החמישים היא האות, כן, הבאה. תו, סופרים 49, מגיעים האות החמישים ו, כך על זה הדרך. בסוף ספר בראשית, בפרק ממתת, בפסוק כפחת, מהמילה וזאת, זה לקראת סוף ספר בראשית, מהמילה וזאת, מהתו שלה, שוב אנחנו נספור כל 49 אותיות, האות החמישים, תהיה וו, אחר כך רש, אחר כך ה.
בספר שמות, ואלה שמות, מהתו של שמות, שוב סופרים 49 אותיות, האות ה-50, וו. עוד 49 אותיות, האות ה-50, רש. עוד 49 אותיות, האות ה-50, ה. זה תורה. סוף ספר שמות, לקראתו, בפרק למתת, פסוק ח', מהאות תו, שמסיימת את המילה תחלת, שוב, אנחנו נספור מהתו הזו 49 אותיות, האות ה-50, וו, 50, רש, 50, ה. ספר ויקרא, מהאות יוד של ויקרא, אנחנו סופרים 7 אותיות, כי זה המרכז בעצם. 7 אותיות, אנחנו מגיעים לאות ה. עוד 7 אותיות, האות וו. וכך יוצא לנו שם השם מפורש, יוד כ, וו כ. כל 7 אותיות, כשהאות השמינית היא האות. אז אמרנו ש-50 זה בינה. ו-8 אנחנו מבינים שזה מעל הטבע. עכשיו שימו לב, החומש האמצעי הוא בעצם גוף המנורה של התורה. הוא האמצעי. ושניים מפה, שניים מפה. הלאה. לקראת סוף ספר ויקרא, בפרק י"ט, שימו לב איפה, בפרשת קדושים, קדושים תהיו, כי קדוש אני, בפסוק א', מהאות יוד של וידבר, סופרים 49 אותיות, מגיעים לאות ה. עוד 49 אותיות, האות ה-50 תהיה לנו וו. יצא לנו יוד כ, וו כ. שוב, כל האות ה-50, בסדר? איי, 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 מגיעים לבמדבר. במדבר, מהאות ה של משה, סופרים 49 אותיות, מגיעים לאות רש. וכך על זה הדרך, כל אות ה-50, מה יצא לנו? תורה הפוך, זאת אומרת, ה, רש, וו, תו. כאילו תורה כתובה כלפי מעלה. בסדר? זה בתחילת ספר במדבר. לקראת סוף חומש במדבר, בפרק למד דלד, פסוק ת', מהאות ה, מהמילה זה, אות ה, שוב, סופרים 49 אותיות, האות ה-50 רש, וו, ואחר כך תו, כל 50 אותיות, שוב תורה כלפי מעלה. ספר דברים. מפסוק ה, עכשיו תשימו לב טוב עכשיו, פה יש שינוי, תכף נראה למה. בפסוק ה, מה הידיעה של המילה התורה, אנחנו סופרים לא 49 אותיות, 48 אותיות, ומגיעים לאות, כן, לאות רש, והיא בעצם האות ה-49, לא ה-50. ושוב סופרים, ואז מגיעים לאות וו, אחרי 49. סופרים שוב, מגיעים לתו 49, אבל לא 50.
תכף נראה למה. לקראת סוף ספר דברים, בפרשת האזינו, בפרק למד ב', פסוק ג', מהאות ה' של המילה אלוקנו, רק במקום הקוף זה ה' שם, סופרים 49 אותיות, חוזרים, סופרים 49 אותיות, מגיעים לאות רש, אבל שוב כל 50 אותיות. זאת אומרת, הרווח הוא 49, האות ה-50 היא האות. איזה דבר מדהים. איזה מורכבות. אתם יודעים מה צריך לעשות כדי לתכנן את זה שזה יהיה ככה בדיוק? אם תיקח פרופסור להסתברות, תגיד לו, אפשר לעשות דבר כזה ככה, שזה יצא ככה כמו שזה יצא פה? וזה רק דוגמה אחת. יש פה מאות אלפי קודים בתורה. זו דוגמה אחת. אבל לא נגמרה הדוגמה. תקשיבו טוב. מה זה יצר לנו? זה יצר לנו, שימו לב, אם זה לדוגמה בראשית, שמות ויקרא במדבר דברים. אז כאן יש לנו בתחילת הספר תורה כלפי מטה, וגם פה כלפי מטה. גם פה יש לנו תורה כלפי מטה, פה תורה כלפי מטה. פה יש לנו את י' כ' ו' כ' כל שבע אותיות, וכאן יש לנו את זה כל 50 אותיות, י' כ' ו' כ'. פה, בספר במדבר, יש לנו את התורה כלפי מעלה, וכאן תורה כלפי מעלה. אותו דבר בספר דברים, התורה כלפי מעלה בהתחלה, והתורה כלפי מעלה בסוף. מה זה יוצר לנו? שימו לב. זה יוצר לנו מעגל מקיף של תורה אל הקדושה פנימה. שימו לב, התורה, אמרנו פה זה כלפי מטה, ואז עולים מעגל, שימו לב, תורה, פה זה כבר עולה, תורה, תורה. שוב, תורה כלפי מטה, תורה, פה זה עולה, תורה, תורה, אל שם השם, אל קדושים תהיו כי קדוש אני. מעגל של תורה שמוביל אותנו אל הקדושה. שמעתם איזה דבר? עכשיו, למה יש שינוי בתחילת ספר דברים ששם הקוד הוא 49? שימו לב, משום שאמרנו שמשה רבנו לא השיג את השער ה-50. אז היות וספר דברים, זה ספר שנקרא משנה תורה, שמשה רבנו כתב תוכחת מוסר לעם ישראל, איך אומרים, כסיכום לחייו, אז לכן הספר מתחיל דווקא ב-49, התורה שמה 49, כן? כדי לסמל את העניין של משה רבנו, שהוא הגיע לשער 49 ולא הגיע לשער 50. מדהים. עכשיו קצת פרפראות בעניין. אגיד לכם חידוש שאמר לי הבן שלי ינון, הרב ינון. אמר לי, אבא, אם תשים לב, המילה בעלותך מתחילה בבית ומסתיימת בחף. אז בית וחף זה 22 אותיות התורה. נשאר לנו האותיות ה' עין למד וו תו. שאם תעשה כמה זה יוצא בגימטריה, 511. עכשיו, בפרשת בעלותך יש לנו את השני נונים הפוכים. כמה זה כל נון בגימטריה? 50. תכף נדבר על הנונים האלה, אבל קודם כל בגימטריה, שני הנונים ביחד זה 100, 50 ו-50. תחבר את זה ל-511, שזה האותיות שנמצאות בתוך בעלותך,
יוצא 611. כמה יוצא תורה בגימטריה? 611. ולכן הנונין ההפוכיים נמצאים בפרשה זו דווקא. למה? משום שכתוב חצבה עמודיה שבעה. כך כתוב במשלי. שהתורה היא בעצם לא אמורה להיות חמישה חומשי תורה. בינתיים היא חמישה חומשי תורה. לעתיד לבוא היא תהיה שבעה חלקים. שבעה ספרים. למה? כנגד המנורה. שיש לה שבעה קנים. בסדר? איי, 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 אז כתוב בחזל שהפסוק הזה, ויהי בנשוא אהרון, והפסוק שאחריו, לא שומע. ובנוחו יאמר. אז שני הפסוקים הללו, הם ספר בפני עצמו. אז יש לנו בעצם בחומש במדבר שלושה ספרים. עד ויהי בנשוא אהרון זה ספר אחד. מהנון ההפוכה עד הנון ההפוכה השנייה, שזה שני פסוקים, זה ספר שני. ומשם עד סוף במדבר זה ספר שלישי. פלוס בראשית שמות ויקרא ודברים, יש לנו בעצם שבעה ספרים. עכשיו, השני פסוקים הללו, לעתיד לבוא, איך אומרים, יתרחבו. וזה יהיה ספרי תורה. איי, איי, איי. עוד קצת גימטריות נגיד לכם, ככה, מה שזכיתי למצוא. מנורה, במספר קטן, שוב, יוצא 22, כמניין אותיות התורה. מנורה בגימטריה 301, כמניין אש. אם ניקח את המילה מנורה במילוי, אז יש שני מילויים. יש מילוי אחד שאנחנו ממלאים אותו ככה. את המם, מם, מם. מם. את הנון, נון וו נון. וו, או וו וו, או וו א' וו. רש זה רש יוד שין, והא זה הא. אז לפי זה יוצא לנו, שזה או גימטריה במילוי של 714, או 715. בסדר? מה הקשר? תכף תראו. עכשיו, במספר קטן, עכשיו רגע, כמה זה זית? כמה זה זית בגימטריה? 417. עכשיו, אם ניקח את המילוי של המנורה, דהיינו את המם והוו והנון והאלף וו והיוד שין והה, רק את המילוי, יוצא לנו 414. כשזית יוצא 417. כשנצרף את שלוש האותיות של הזית, יוצא לנו 417. עכשיו, המילוי של המילה מנורה במספר קטן יוצא 26, שזה שם השם, ואמרנו אם זה וו א' וו, זה יוצא 27 כמניין זך. שמן זית זך. כשמוציאים את האותיות שמן
מהמילוי של המילה מנורה, התוצאה תהיה 23, שזה בעצם חף ג', שזה ראשי תיבות, כהן גדול. אז בעצם כל הדברים ששייכים למנורה, כבר רמוזים בתוך זה. הלאה. כתוב, ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. מובא במסכת שבת, שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה בשבעה חלקים, כמו שנאמר, חצבה עמודי השבעה. שספר במדבר נחלק לשלושה חלקים, כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת שבת. שפרשת ויהי בנסוע אהרון היא ספר בפני עצמו. והסימן על זה נון הפוכה קודם לפסוק זה ונון הפוכה אחריו. ומדוע דווקא אות נון? למה דווקא אות נון הפוכה? משום שבכל ספר נכלל כל התורה, הנון שערי קדושה. ולכן מורה הסימן שאפילו בספר ויהי בנסוע אהרון נכלל כל התורה 50 שערי קדושה. כתוב, כל מי שמגדל כלב רע בתוך ביתו מונע חסד מתוך ביתו, שנאמר, למס מרעהו חסד. אני זוכר כשאני הייתי ילד, שלחו אותנו מהבית ספר להטרים, היינו כאילו מוכרים נרות חנוכה, והכסף זה תרומה לעברים. אז הלכתי עם שקית, עם נרות, והסתובבתי בבתים למכור. אני זוכר שנקשתי באיזה דלת, זה היה בקומה רביעית. הדלת נפתחת. אני הייתי עזער, הייתי קטנצ'יק. אני רואה כלב רוטוויילר מעליי. תבינו איזה גודל הוא היה ואיזה גודל אני הייתי. מעליי, הוא מסתכל עליי מלמעלה. אני אומר לכם, אני אי אפשר לתאר את זה במילים. אני דילגתי את המדרגות, אני חושב זה היה 10 או 15 מדרגות, כל קומה ירדתי בזינוקים, שאפילו אם היו רוצים לתפוס אותי, לא היה להם צ'אנס. מהחופה, מהפחד. אז מה שבטוח, שאני אצל אותו אחד כבר לא אנקוש בדלת. יוצא שמי שיש לו כלב רע בביתו, שהוא מפחיד, אנשים שרוצים לאסוף צדקה למטרות נעלות, לא ינקשו אצלו בדלת. מי ייכנס לרזיקה כזאת? אמירה סכנת מיזורה. אז זה מה שאומרים חז"ל, כל המגדל כלב רע בתוך ביתו, מונע חסד מתוך ביתו. אנשים מפחדים להיכנס. יש בדיחה כזאת. שאיזה אחד הגיע, היה שרב רב, הזמינו אותו לבוא לטפל באיזה בעיה. אז הוא רואה שכתוב זהירות כלב. או הוא לקח את ה... איך זה נקרא? מפתח צינורות. שם אותו ביד, אמר... אני רוצה לראות שיתקרב אליי. טוב, הוא מצלצל, פותחים לו, פחד וילה, נכנס, מדשאה ענקית, שביל, הוא הולך בשביל, וכל 2 מטר, שלט, זהירות כלב, קדם, זהירות כלב, כל המדשאה, כל הדרך, זהירות כלב, זהירות כלב, מה הולך פה?
הגיע הבא לפתח של הדלת, שלט גדול, זהירות כלב. אבל הוא בא לטפל, מה לעשות? טוב, הוא מצלצל, פותחת לו אישה מבוגרת. אז הוא כבר באיקון עם המפתח צינורות. איפה הכלב? אז הוא פתאום רואה איזה כלב כזה, איך קוראים לכלבים האלה? צ'יוואבה. הוא רואה כלב צ'יוואבה, שם חוץ מכבוד המקום וכבודכם, עומד מאחרי הזקנה. אז הוא אומר לו, איפה הכלב? אז היא אומרת לו, הנה. אז הוא אומר לה, כל השלטים האלה בשביל הכלב הזה? אז היא אומרת לו, כן, אני מפחדת שלא ידרכו לי עליו. טוב, אז אמרנו שנאמר למס מרעהו חסד. ולמה? בלשון יוונית קוראים לכלב למס. אז למס מרעהו חסד. עכשיו שימו לב, למה אנחנו חוזרים לעניין של הנונים? למה לא נאמר נון באשרי יושבי ביתך? תסתכלו, בכל אשרי יושבי ביתך זה הולך לפי אלפא בטא, והנון חסר. למה שם אין תנון? אז אומרת הגמרא במסכת ברכות, מפני שיש בה מפלתן של שונאי ישראל. עכשיו שימו לב, מה יוצא? כשאין שם את הנון באשרה, אז איך הסדר של האותיות? חף, יוד, חף, למד, מם, דלג על הנון, סמך. יוצא שהאותיות למס מתחברות, הנון לא מפרידה אותם. אין נון בין המם לסמך. יוצא שהלמס מתחבר. הבנתם? תעשו גימטריה של הסמך מהם, זה יוצא אותו גימטריה. איי, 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 איי. אז לעת הגאולה, שתבח שמולד, הכפוף יהיה זקוף. ותהיה תקומה למפלתנו. והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, יכניס את הנון בין המם לסמך. ולכן אומרת הגמרא שבמערבה, דהיינו בארץ ישראל, כך היו אומרים, נפלה ולא תוסיף לנפול, קום בתולת ישראל. וזה מה שכתוב אצלנו בפרשה, קומה אדוני ויפוצו אויביך, ישתבח שמו לעד. אז בעניין המנורה, אנחנו רואים שאהרון נאמר עליו, ויעש כן אהרון. אומר רש"י הקדוש, מלמד שלא שינה. מה יש לו לשנות? אם הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, יש לו לשנות משהו? מה ירבות לכתוב? מלמד שלא שינה, ככה רש"י צריך לכתוב לנו. בטח שלא ישנה. ולמה הוא כותב את זה על ויעש כן אהרון? מה זה קשור? לשימו לב, ויעש כן, האותיות חף ונון זה משורש המילה החן, לשון הכנה. מה שהקדוש ברוך הוא השתבח ותעלה שמו מחפש מאיתנו, זה לא רק
את המצווה עצמה. אלא איך הכנת את עצמך למצווה. איך אתה עושה את המצווה. באיזה התלהבות, באיזה שמחה, באיזה מאמץ, באיזה קושי. אבל מעל הכל זה קודם כל ההכנה. כמו שאנחנו רואים לדוגמה, מה שמביאה הגמרא על חסידים הראשונים, בעניין של התפילה, שהיו מכינים את עצמם שעה לפני, מתפללים שעה ושעה אחרי. השתבח שמו לעד. אז אתה רואה שיש בזה עניין גדול, בעניין של ההכנה. אז כתוב שאהרון, היו לו הרבה מלאכות, גדולות וקשות. ואחת מהמלאכות שהיו לו, בעצם להניף את כל הכהנים. זה לא פשוט בכלל. ופתאום, הקדוש ברוך הוא מפצה אותו על העניין של הנשיאים, ששבט לוי לא היה בעניין. נותן לו להדליק את המנורה. להטיב אותה, להדליק אותה. איך אומרים? זה בקטנה, זה מה זה בשביל אהרון? כל העבודות שהוא עושה? באה התורה לחדש לנו, תדע לך, באותה התלהבות, שהוא עושה את העבודות הקשות, באותה התלהבות, כל הזמן הוא היה מדליק ומטיב את המנורה. באותה התלהבות, ככה התורה מעידה עליו. ויעס כן, כמו זה, ככה אותו דבר, אותו דבר היה עושה. אז זה אומר שהיא מלמד שלא שינה במה בהתלהבות שלו. זה מה שאומר דוד המלך עליו השלום, עוון עקבה יסובני. מה מדאיג אותי? המצוות האלה הקטנות שאנחנו דשים אותן בעקבה, טוב, זה לא... זה לא קריטי, זה לא חמור, זה לא זה, זה לא חייב להיות מדויק. גם אם נעשה על בערך, גם טוב. זה לא עכשיו דברים ברומו של עולם. באה תורה להגיד לך, כמו שבכסף דין פרוטה כדין מאה, כך במצווה קטנה לעומת מצווה גדולה, התורה לא גילתה לנו שכרן של מצוות. שאתה לא יכול לדעת, אם המצווה הזו לא חשובה בעיני הקדוש ברוך הוא יותר ממצוות הרבה יותר גדולות. כי מה שהקדוש ברוך הוא מחפש אצלנו עוד פעם, זה את ההכנה. כי על ידי ההכנה למצווה, מגיעים לדבקות בקדוש ברוך הוא. על ידי זה שאתה מתחבר למצוות ולתורה, כשאתה מכין את עצמך, אתה מחבר את הלב. אבל אם אתה עושה את המצווה בלי הלב, הרי רחמנא ליבא בעיה. הכנה זה לא מדובר שאתה מכין כלים. הכנה זה שאתה מכין את עצמך מבחינת כל כולך בפנימיות. אז על ידי זה, בעצם זה עיקר העיקרים. זה הדבקות בשם יתברך. כתוב בפרשה שלנו, 70 איש מזקני ישראל. לא מצוין השמות שלהם. למה לא ציינו את השמות? למה ציינו את השמות של יהושע, אהרון, פנחס, נדב, אביהו, תמר וכו'. למה את השבעים זקנים לא אמרו את השמות שלהם? מובא בגמרא במסכת ראש השנה. מדוע לא נתפרשו שמותם של הזקנים? למה? שלא יאמר אדם פלוני, זה, אתה רואה את הזקן הזה? הוא כמו משה ואהרון. ואתה רואה את זה? הוא כמו נדב ואביהו. וזה כמו אלדד ומדד. מה זאת אומרת? על מה מדברים פה? אז רש"י הקדוש מסביר.
שלא יאמר אדם על בית דין שבימיו, וכי פלוני ופלוני כמשה ואהרון שנשמע לו. עכשיו, שלא נתפרשו שמותיהם של הזקנים, מה אנחנו נגיד לו? אם הוא לא כמו משה ואהרון, אז הוא לפחות כמו אחד מ-70 הזקנים. הרי 70 הזקנים, אתה לא יודע מי הם. אתה לא יודע את דרגתם ולא יודע את מעלתם. כתוב רק 70 זקנים. אז אין לך בעצם לאן לברוח, להגיד, שמע, זמנם היו בדרגה, אבל היום הדרגות יורדים, ירידת הדורות. איפה אתה יודע מה הייתה דרגתם של הזקנים? לא כתוב. לפי זה, הגאון מווילנה באר מאמר חז"ל. כתוב, זקנים שבאותו דור היו אומרים, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, אוי לא אותה בושה, אוי לא אותה כלימה, כך מובא במסכת בבא בתרא. אז מה הכוונה? איך זה מתקשר למה שאמרנו? שימו לב. שכיוון שראו את פני משה כפני חמה ואת פני יהושע כפני לבנה, אז ראו בעיני רוחם איזו ירידת הדורות עוד עתידה להתרחש, ועד כמה יהיו קטנים ורחוקים מהם חכמי ישראל שבדורות האחרונים, לעומת ה-70 זקנים. מיד אחזתם חלחלה, את ה-70 זקנים, מן המחשבה אשר את אותם חכמים יתלו בהם. למור, הרי הוא כאחד משאר זקנים שאינך יודע מי הם. אז על זה הם אמרו, אוי לה לא אותה בושה, אוי לה לא אותה כלימה. איי, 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 איי. הבנתם? מה זה הגאון מבין? בואו תשמעו קצת דברים בעניין של ביטחון בשם, השתבח שם אולי. יש פסוק בפרשת בעלותך שאומר ככה, ויאמר אדוני אל משה, היד אדוני תקצר? בספר משלי כתוב כך, בטח אל אדוני בכל ליבך, ואל בינתך אל תשען. בטח אל אדוני בכל ליבך, מה הכוונה? שיהיה ליבך שלם במידת הביטחון ולא במקצת הלב. ואל בינתך אל תשען, שלא תאמר אבטח בשם, אך אני מחויב לעשות ולהישען גם על שכלי. ולכן אמר, אל תישען אפילו בתורת משענת, לא יהיה לך שכלך, אלא בטח אל השם בכל ליבך. מה סוד העניין? שתהפך את ליבך, שיהיה בכל אל השם, אז יתברך השם, יברך אותך בכל.
עכשיו, תראו איך זה מתקשר למאמר חזל. אומר הגאון מוילנה, נאמר במסכת ראש השנה, לא אבו ידעי רבנן, לא היו יודעים חכמים, מה זה שכתוב, השלך על השם יהובך, והוא יכלכלך. זה פסוק בתהילים. אז מה זה יהובך? לא ידעו חכמים, מה פירוש? מה זה יהובך? אמר רבה בר בר חנה, יום אחד הווה אזילנה בהדה ההוא תייעה. יום אחד הלכתי אחרי אותו ערבי. ישמעאלי. הווה דרנה טונה. נסעתי מסע. הייתי נושא מסע. ואמר לי, שכל יאביך ושדה הגמלאי. תזרוק את מה שיש לך, את המסע, שים את זה על הגמל שלי. ערבי מעצמו אמר לו, הוא לא דיבר איתו כלום. אז מזה שהוא אמר יאביך, מזה הם למדו חכמים. ומה סיפר להם רבה בר בר חנה? אומר הגאון מוילנה, והנה אי אפשר שלא היו יודעים רבנן מה זה, כן? מה פירוש המילה יהובך? והתייע הזה ידע. איך יכול להיות? אלא, אומר הגאון, לחכמים היה ספק במידת הביטחון. האם צריך האדם לעשות בשכלו ויבטח בשם השם שיעשה הטוב בעיניו? או שאין להישען כלל וכלל על מעשיו ושכלו? ואמרו, שוודאי צריך האדם לעשות בשכלו ולחזור אחר דבר הצריך, אך יבטח גם בשם השם. ולכן היה קשה להם המילה יהובך, השלך על השם יהובך, שהיה צריך להיות כתוב, השלך על השם צרכיך או צורכך. למה כתוב יהובך? וכיוון שראו שרבה בר בר חנה היה נושא את המסוי, והוא היה צריך לבקש מהישמעאלי, וגם לשלם לו, ליתן לו דבר מה, שהוא ייטול את המסע על הגמל שלו. ולא כן היה. אלא שהתייה ביקש ממנו ואמר לו, קח לעצמך מה שאתה צריך ליתן לי, מה שתכננת לתת לי, תיקח את זה לעצמך, ותזרוק את המסע שלך על הגמל שלי. מה זה בא לומר? גם בדבר שאתה צריך ליתן שכר, שלם. אם זה יהיה מן השמיים, יבקשו לעשות לך את זה. התחננו אליך, דחילק, תן לי לעשות לך את המצווה. אז הגאון מוילנה אומר שמידת הביטחון זה להשליך את כל יהבו על השם יתברך. ואל יחשוב כי הוא צריך הדבר, אני צריך את זה, והוא בוטח בשם שהוא ימלא את רצונו. מה צריך לחשוב בליבו? שהוא אינו יודע מה טוב לו. אלא מה? בוטח בשם שהוא עושה לו כל צרכיו. לא שהוא יגיד, לא, אני רוצה את זה. עכשיו ריבונו של עולם, תחזור לי.
ומי אמר שזה, זה טוב בשבילך? זה כמו שפעם בא אליי מישהו, אמר לי, כבוד הרב, תברך אותי שאני אקבל קביעות בעירייה. אמרתי לו, אני לא מברך אותך. הוא אומר לי, למה כבוד הרב? אמרתי לו, מי אמר שקביעות בעירייה זה טוב בשבילך? אולי הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תגיע לדברים הרבה יותר טובים. גם ברוחניות וגם בגשמיות. מה אתה נועל את עצמך בעירייה? בגלל שיש שם תנאים טובים. אתה יודע באיזה, עם איזה מנהל טיפול, באיזה תנאים, מה, מו, מי. זה בדיוק מה שאומר הגאון מווילנה. הוא החליט שהוא רוצה לעבוד בעירייה. עכשיו הקדוש ברוך הוא תעזור לי. זה לא הולך ככה. אתה יודע מה טוב בשבילך? אתה תבקש שהקדוש ברוך הוא ייתן את הטוב בשבילך. זה נקרא לבטוח בשם. אז אתה בעצם מבטל את הרצון שלך מפני רצונו, יתברך. הרצון שלך זה לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לא מה שאתה רוצה. אז אומר הגאון, יש פסוק בתהילים, מבטיחי על שדי אמי. ויש עוד פסוק בתהילים שאומר, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אומר הגאון, הגמול, התינוק שיונק חלב משדי אמו, כאשר הוא יונק די סובעו, אינו דואג. הוא לא דואג אם יהיה לו עוד שעה מה לאכול. עכשיו הוא סיים את הסעודה. אתה רואה אותו בלחץ? אתה רואה אותו בפניקה? מה יהיה עוד שעה? יהיה מה לאכול? לא יהיה מה לאכול? לא, אתה רואה אותו. אחרי שהוא סיים לאכול, מבסוט. איי, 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 איי. אז אומר, כך, מבטיחי על שדי אמי. מישהו בוטח צריך ללמוד מהגמול הזה, מאותו תינוק. אז לכן הוא אומר, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עליי נפשי. אני למדתי איך להיות שקט ושענן בזכות התינוק הזה. כמו שהוא רגוע, גם אני רגוע. עכשיו כבר אמרנו פה, שאם ניקח בגימטריה אמונה פלוס ביטחון, תחבר את המילה אמונה פלוס ביטחון, זה יוצא בגימטריה 177, בדיוק כמניין גן עדן. שתבח שמו. מספרים שפעם מישהו בא לחפץ חיים, זכר צדיק ברכה זכותו תגן עלינו, שאל אותו, יותר נכון, הוא אמר לו, ששמע, אין לו מה לעשות. למה? אין לו עם מה לחיות. אין עם מה לחיות. שאל אותו, חפץ חיים, ועם מה למות יש לך? איי, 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 איי. בואו תשמעו דבר מתוק. יש שבעה דברים שאנחנו צריכים ללמוד מהגנב. ושלושה דברים שצריך ללמוד מהתינוק. שמעתם? שבעה דברים צריך ללמוד מהגנב לעבודת השם. כמו שכתוב, מאויביי, תחכה ממני. צריך ללמוד. כל דבר צריך ללמוד מוסר. איי, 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 הגנב. הוא עושה מלאכתו בלילה. למה? לא להיראות. שמעתם? גם כשאנחנו עושים את המצוות, לא להיראות, לא להתבלט. תלמד מהגנב. דבר שני,
הגנב אפילו נכשל היום, מחר הוא עוד פעם מנסה. הוא מתייאש. הגנב לא גונב את החברים שלו. הוא אוהבם כגופו. שותפים לפשע. להבדיל, כך צריך להיות בעבודת השם. הגנב מסכן עצמו במסירות נפש על גניבה קלה. שמעתם? הדבר החמישי, הוא מוכן למכור את הגניבה שלו ברווח אפילו מועט. והעיקר לטשטש את העקבות. צדיק נסתר. איי, איי, איי. נקודה שישית אצל הגנב, לא תשמע אותו אף פעם מספר מה שהיה, ולא מגלה מה הוא מתכונן לעשות. שמעתם? הדבר השביעי, אוהב את אומנותו ולא מחליף מקצוע. את כל זה אנחנו צריכים ללמוד ממנו לעבודת השם. מה לומדים שלושה דברים מהתינוק? תינוק לא מבטל רגע. כל הזמן הידיים שלו עסקניות. הדבר השני, כשחסר לו משהו, מיד בוכה ולא מעמיד פנים. יש לך בעיה? חסר לך משהו? מדבר איתו? תבכה לשם? מה אתה משחק אותה אצלי הכל בסדר? אותו תינוק, כשלא חסר לו, הוא תמיד בשמחה עליז וצוהל. שמעתם? זה הכלים לעבודת השם. משתבח שם עולם. טוב, אז הזכרנו את העניין של השבעים זקנים. נחזור אליהם. כתוב, ויצל מן הרוח אשר עליו, ויתן על שבעים איש הזקנים. ויהי כנוח עליהם הרוח, ויתנבאו ולא יספו. עכשיו שימו לב, בספר מלכים נאמר, ויצאו בני הנביאים אשר בית אל אל אלישע, ויאמרו לו, הידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך? ויאמר, גם אני ידעתי, החשו. באו להגיד לו, תשמע, לוקחים את אליהו הנביא, עולה לשמיים. מי אומרים לו את זה? בני הנביאים, עכשיו הם בדרגה יותר קטנה, יותר נמוכה מאלישע. הם צריכים לבוא להגיד לו? ומה הוא עונה להם? גם אני ידעתי, החשו. מה זה גם אני? גם אני זה כאילו, אני פחות מכם. מה הולך פה? זה כביכול הפוך. אומר הגאון מווילנה, יש לדקדק על הנביאים ששאלו. וכי לא ידע אלישע שהיה נביא גדול יותר מהם. וחוץ מזה, תשובתו, גם אני ידעתי, שואל הגאון, מה משמע?
אלא מדרך הטבע, כשאדם מת, שולט תחילה, המוות שולט תחילה ברגליים, ואחר כך בגוף, ובראש, ובסוף בלב. אז ברגע שנהיה פיניטו. והוא מפני שבכל האיברים אין כל כך כוח חיוני כמו בלב, שזה המשאבה של הדם. לכן החולשה שולט בהן תחילה, באיברים. עכשיו שימו לב, לכן נאמר אצל משה בפרשה שלנו, ויצל מן הרוח אשר עליו. משה רבנו היה צינור לכל הנביאים, וממנו יונקים, וכשמת פסקו גם הם. לכן כתוב בסוף הפסוק, ויתנבאו ולא יספו. אז כמו כן היה אצל אליהו הנביא, שהרי אצל אליהו הנביא ממנו היה שופע לכל הנביאים. ומי היה הכי קרוב אליו? אלישע. וכך כתב גם רשי, מלמד שמיום שנגנז אליהו הלכה ונסתלקה רוח הקודש מן הנביאים, ושוב לא הייתה רוח הקודש מרובה בישראל. וכשהגיע הזמן סילוקו של אליהו הנביא, שאר הנביאים הרגישו תחילה בסילוקו, מאחר שלא היה להם כל כך רוח הקודש ממנו כמו אלישע. אז הם ישר הרגישו שהם נכבים. אצל אלישע עוד היה עוצמה. לכן שאלו לאלישע, הידעת כי היום השם לוקח את אדונך מהראשיך? כי הם הרגישו שהוא נלקח מהם איתם. אבל אלישע מחמד שיש לו שפע של רוח הקודש הרבה יותר, אז הוא היה יכול להיות שעדיין הוא לא מרגיש. ולכן הוא השיב להם, גם אני ידעתי. אף שאני מרגיש כמוכם, מכל מקום אני מרגיש. ויודע בסילוקו של אליהו הנביא, לכן אמר להם החישו. סוף הפרשה, כתוב שמשה צועק אל השם, כתוב ויצעק משה לשם לאמור, אל נא רפא נא לה. כתוב בזוהר הקדוש, שמשה רבנו עליו השלום, הייתה לו קבלה, הוא קיבל הרי מהמלאכים, כל אחד נתן לו מתנה, כשהוא עלה להר סיני, כל המלאכים נתנו לו מתנות. באחד המתנות, הוא קיבל קבלה, שעל, בתפילה שלו, אם הוא יאמר שתי פעמים את המילה נא, בוודאי תקובל תפילתו. לכן הוא אמר, אל נא רפא נא לה. אז פעמיים נא. ונתקבלה תפילתו. עכשיו שימו לב דבר מעניין. כשמשה רבנו רצה להיכנס לארץ, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אעברה נא ואראה. ומה אמר לו הקדוש ברוך הוא? רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. למה? כי הוא רצה להגיד, אעברה נא ואראה נא. וראה אותה כאילו, וראה נא, אז יש שם את האותיות נא גם. אז לפני שהוא אמרת, כשאמרת וראה, בא להגיד את הנא השני, הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אל תגיד תנא השני, למה אם תגיד אתה נכנס.
ואם אתה נכנס, יש את כל ההשלכות שאתה תבנה את בית המקדש, בלב הכי הוא לא יוכל להחרב, לא יוכל להחרב, אז עם ישראלים יעשו עבירות, יצטרכו לקבל עונש חמור, רחמנא ליצלן. וגם דוד המלך לא יהיה בתוכנית, אנחנו מבטלים אותו מהספר, וכו' וכו'. זה כל זה אם אתה נכנס, ועוד כמה וכמה דברים שכתובים בחז"ל. אז לכן אמר לו, סטופ, שתבח שמו. עכשיו, רפנה בגימטריה כמה יוצא? 332. אם תחברו מרים, מרים ויוחבד, אחותו ואימא שלו, יוצא רפנה. למה? כי מרים בת, הוא ביקש רפואה למי? למרים בת יוחבד. אז זה יוצא בגימטריה רפנה. לא שומע. לא, זה בלי קשר. אבל פה הוא ביקש, מרפות. כן, בסדר. לא בדיוק, אבל בערך. טוב, נגיד לכם עוד שני חידושים, בזה נסיים, בעזר השם יתברך. בלא נדר. איי, איי, איי. כתוב, סוף הפרשה, ויקום העם כל היום ההוא וכל הלילה וכל יום המחרת, ויאספו את הסלב. כתוב, הממעיט אסף 10 חומרים, וישתחו להם שטוח סביבות המחנה. אומר הגאון מווילנה, תשמעו איזה חשבון הוא עושה. דע, כי המרבה, מי זה היה? אשר אוהלו היה בקצה המחנה. אז הסלב בא עליהם סביבות המחנה. אז היה לו המון סלב. אלה שהיו בחיצון, במעגל החיצוני של המחנה, היו מסודרים, סלב חופשי. ואם כן, מה יוצא? שזה שהיה אוהלו בקצה המחנה, היה בידו לאסוף עד אין מספר, חופשי. כי הסלב סמוך לו, על יד ימינו. אמנם, שימו לב, הרחוקים, וביותר האנשים אשר היה אוהלם באמצע המחנה, היה דרך רב להם, היו צריכים ללכת הרבה בשביל להגיע ל... אז הם היו צריכים ללכת ולשוב, להביא, להעמיס. מי היו באמצע המחנה? מי ישבו באמצע המחנה של עם ישראל? מה? יפה. שנאמר, הלוויים, וסביב למשכן יחנו. ואיפה היה המשכן? באמצע. אז הם נקראים הממעיט, מה שכתוב בפסוק, הממעיט אסף 10 חומרים, זה שבט לוי. ולמה הם נקראים הממעיט? יש עוד סיבה, שהיה הארון מחלה בהם. ארון הקודש, אם אתה לא מתנהג משהו בסדר, שמרחם, זה לא פשוט. ככל שאתה מתקרב יותר לקדושה, וסביביו נסערה מאוד. הקדוש ברוך הוא מקפיד עם הצדיקים, כחוט השערה. אז עכשיו, אומר הגאון מווילנה, בוא נעשה חשבון. למה דווקא 10 חומרים? אומר ככה, מחנה ישראל כתוב במסכת ברכות, שהוא היה 3 פרסות על 3 פרסות. בסדר? 3 פרסה על 3 פרסה. אז זה שהיה אוהלו באמצע המחנה, כדי להגיע לסלב הלוך חזור, אז היה צריך כמה ללכת? 3 פרסות. פרסה וחצי,
מהמרכז פרסה וחצי, ולחזור פרסה וחצי. יצא שעל כל נגלה הוא צריך להגיד, הוא צריך ללכת שלוש פרסות. עכשיו כתוב, ויקום העם כל היום ההוא וכל הלילה וכל יום המחרת. יוצא שיש פה שלושה זמנים. כל היום ההוא, כל הלילה וכל יום המחרת. נכון? אז יש פה שלושה עיתים שאנחנו נכפיל אותם על שלוש פרסאות. עכשיו, לפי החשבון, מהלך אדם בינוני, מהלך אדם בינוני, זה 10 פרסאות ליום. כך מובא במסכת פסחים. אז אם כן, הם היו יכולים ללכת 3 פעמים 10 בשלוש הזמנים האלה. אז זה מגיע ל-30 פרסאות. אז זה מה שכתוב, הממעיט אסף 10 חומרים. למה? כי בשלוש זמנים האלה היו יכולים ללכת ולשוב 10 פעמים. כי 10 פעמים 3 עולה 30. ובכל פעם הוא אסף חומר אחד שהם 30 שעה, וזה היה מסע של אדם אחד בימים ההם. כמה אדם יכול לשאת? חז"ל אומרים, יכול לשאת רק 30 שעה. יוצא שכל החשבון הזה מדויק, שלפי הקילומטראז' של המחנה, אלה שנמצאים במרכז בדיוק יכולים להביא בשלושת הזמנים האלו, כשאתה מחבר אותם, בדיוק את 10 חומרים שכתובים בפסוק. אף לבפל. עכשיו, הם אכלו את הסלב, וכתוב, הבשר עודנו בין שיניהם, טרם יקרת, וכו'. אומרת הגמרא, תשמעו איזה מסר יש פה עכשיו. אמר לרב אחא בר יוסף לרב חיסדא, בשר שבין השיניים מהו? קרא עלי, הבשר עודנו בין שיניהם. אמר מר עוקבא, אנא להא מילתא חלה בר חמרה לגבי אבא. אומר מר עוקבא, אני לדבר הזה כלפי אבא שלי, ביחס לאבא שלי, חומץ בן יין. למה? דאילו אבא, כי אבא אכיל ביסרה הידנה, כשאבא שלי היה אוכל בשר עכשיו, לא אבא אכל גבינה עד למחר עד השתה. היה אוכל גבינה יום למחרת באותה שעה. 24 שעות הוא היה שומר. לא 6 שעות. 24 שעות. ואילו אנה, ולעומתו אני, בהסעודתה, הוא דלא אכילנה? לסעודתה אחריתה, אכילנה. המרחק שאני עושה, זה בין סעודה לסעודה, 6 שעות. אבל אבא שלי, אומר מר עוקבא, 24 שעות יש, אומר. אז אני בגדר של חומץ בן יין. שואל הגאון מווילנה, ומי הפריע למר עוקבא ללכת בדרכי אביו הטובים שמצאו חן בעיניו? מישהו הפריע לך לעשות את זה? אז תעשה כמו. אם אתה אומר שאתה חומץ בן יין, אז מה הבעיה? תהיה יין, תעשה כמו. אלא, שימו לב טוב עכשיו למסר.
כי כל הזהירות היתרה והדקדוקים הנפלאים, לא בהלכה, לא להתבלבל, בחסידות ופרישות, נבוא רק לצדיקים קדושי עליון, אשר הם כבר עלו דרך הסולם, ולהם יאות לעלות אל העלייה. אבל האיש אשר עוד לא הספיק עלות על הסולם, ועודנו עומד במדרגה נמוכה, איך יקחהו ליבו להינשא אל על? תבנה קודם כל את הבסיס. הוא כבר אמר דוד המלך עליו השלום, מי יעלה בהר השם? הן אמנם ידעתי, כי מצאו רבים אשר יאמרו, הננו ועלינו. אבל, ומי יקום במקום קודשו? רק כאלה אני מבקש. נקי חפיים ובר לבב, אשר לא נסע לשב נפשי, ולא נשבע למרמה, אשר בעלותם יוכלו להישאר ולקום במקום הקדוש ההוא, באותה מדרגה שהם יגיעו. לא חוכמה להגיע וליפול, חוכמה לעלות ולהתמקם, ואז עוד פעם לעלות ולהתמקם. לא, כי אלה שאינם ראויים לזה ייפלו אחור ונוקשו ונלכדו, רחמנא ליצלן. לכן מר עוקבא ביודעו את נפשו כי עוד לא עלה אל המעלה ההיא אשר בעומדו עליה יוכל לדקדק בחסידות כל כך, על כן מנע את נפשו מזה. כך אומר הגאון מווילנה. לכן תראו שבחזל יש הרבה דברים שחזל כתבו שהם אסורים. מאיזה טעם? משום דמיחזה כיורה. זה נראה כמו יורה. אתה מחפש שופוני אנס. תראו איזה צדיק אני. למה צריך לעלות בצורה חכמה? שוב, אנחנו לא מדברים על הלכה. הלכה, תורה, מצוות צריך לעשות. אנחנו מדברים בעניינים של חסידות ופרישות. כי פה בדוגמה הזו על מה מדובר? שזה חסידות גדולה. במקום לשמור 6 שעות, שומר 24 שעות. צוין. אשרה ואשרה חלקו. אבל כדי להיות בדרגה שלו, צריך להיות בדרגה שלו. לא כל אחד יכול לעשות את מה שהצדיקים והחסידים והפרושים עושים. השתבח שמולד. דוד המלך עליו השלום, היה ישן שיטין נשמה. חצי שעה. אנחנו מסוגלים לשאול חצי שעה, אוי ואבוי מי שעשה את זה. בבא סאלי היה עושה צומות 6 ימים רצוף. כל אחד מסוגל לעשות דברים כאלה. היו גדולים שעשו גלגולי שלג. היום זה חמירה סכנתא מאיסורא, אוי ואבוי. לא פשוט, ישר להתלהב, קוראים סיפורים על צדיקים, וזה אומר יאללה, אני כמוהו. מה אתה כמוהו? על מה אתה מדבר בכלל? קודם כל תהיה כמוהו בתורה, במצוות, במידות, בכל מה שהוא הגיע. אחר כך בוא נדבר. אחר כך נדבר. אבל הוא ישר צולל והוא נהיה. זה לא הולך ככה רבותיי. צריך לדעת לבנות ולהיבנות. השם מזכה את כולנו שנעשה רצונו כרצונו, אמן כן יהי רצון. חזקים וברוכים, ותודה על הסבלנות.